ובמוקש הפעם, האם הדגים עוצמים עיניהם בשנתם? האם הדגים עוצמים עיניהם בשנתם? עם ספי גאון ויוסף אילוי, בבקשה. ובכן, היות ואני עסקתי רבות בדייג. עסקת רבות בדייג? כן, אני עסקתי רבות בדייג. שואל אם אני עסקתי רבות ב... אני שואל, מותר לי לשאול. לא סובל אותו, ממש לא סובל אותו. אני לא סובל אותך גם. מהשביל אני ממה? ובכן... פרצתו. התשובה נהירה לי, בקשר לעניין הזה. היות ועובדה היא שיש לי אקווריום באמבטיה, יש לי חכה בסלון, ויש לי בקה לבטנו. כמובן שזאת בדיחה. זה ג'וק, מה שאומרים. זה ג'וק. ובכן, אני גם קורא ספרות מקצועית על דגים, למשל, גמרתי אתמול את הספר דונלד דאג. עם צחוק הזה הייתי שולח אותך לבית סוהר. מותר לי לצחוק. כן, ובכן, אני גם כתבתי דרך אגב חמשיר נפלא בנושא הזה, והייתי מאוד מאוד שמח אם היו מאפשרים לי לקרוא אותו. אני לא הייתי מאפשר לו. מעשה בכלבלב מיוחם, שאף פעם לא היה בן אדם. הוא עשה חגיגה, התאהב בדגיגה, משניהם נולד כלב ים. כן, מכאן לתשובה, אך בטרם אני אשיב עליה, הייתי אומר שהדגים מתחלקים לשלושה סוגים מקריים. א', ב', ובעיקר ג'. לסיום, בכדי להשיב על התשובה, הייתי רוצה לדעת מה השאלה. השאלה. אם הדגים עוצמים את עיניהם. כן. למה לא? שלום, להתראות. שלום, להתראות. אני אומר לכם, אחרי ששמעתי את תשובתו המקיפה של הגאון הזה, אני ממש נדהם. לא יודע אם לבכות או לצחוק. אם זה לא היה שידור חי, אני הייתי מת. תיתן לי לדבר. אני במקרה וממש ממש. הבאתי איתי כאן ספרות מקצועית לקית, ואני אקרא לכם את התשובה. כל בוטק לא יעזור לך, אם אתה יכול לעשות תנועות עד מחרתיים. אני רציני, אני מביא ספרות מקצועית, הוא יכול ללהג שם כרצונו. הנה ספר בישול הדג אמר של גפילטה פיש, כתוב כאן איך להכין כל חלק בדג, בכלל לא מוזכר הפפיים. זאת אומרת שאם אין לדג הפפיים, הנה כתוב במפורש, אין לו במה לעצום את העיניים כשהוא ישן. לסיום, אני מזהיר את הציבור מהטיפוס הזה. הלו, יש שיחה על הקו, בבקשה? מה זה הראשים האלה? אולי הטלפון לא מחובר. הלו, יש שיחה על הקו? באמת, הטלפון לא מחובר כל כך. לא. זהו. הלו, כן? עם מי אני מדבר? מדבר עדי עמיחי מחוף תמחה 68 ברמת גן. עוד פעם, אני לא שמעתי כלום. מדבר עדי עמיחי מרמת גן. אברהם חיים? עדי עמיחי. עדי עמיחי, עדי עמיחי, מה תשובתך? אני חושב שיוסי אילוי צודק. למה? בגלל שלי יש בבית דגים ואני יודע שאין להם אפפיים. אין להם אפפיים. יפה, אתה צודק. זכית בחולצה ובתקליט, בן כמה אתה? אני בן 11. איך החופש? מצוין. קייטנות, עניינים? מה? קייטנות? לא, אני היום, השנה לא הלכתי. כן, ומה אתה עושה בדרך כלל ככה? אני... אתה כאן טלוויזיה והולך לבריחה, לפעמים. יופי, אתה ישן גם לפעמים? אני? כן. אולי, לפעמים. טוב. זכית בחולצה ובתקליט, שלום ולהתראות. שלום. לא מבקש הפעם, מה המקור המונח טרה? מה המקור המונח טרה? עם ספי גאון ויוסף אילוי, בבקשה. ראשית, אני מצטער על ה... אני לא ידעתי שהתחילו. תן לי לדבר. שנית, שלום לכולם. שלישית, אני שמח שהפניתם אליי שאלה מהתחום האהוב עליי, תחום השקילה. תחום האהוב עליך זה תחום השטויות. צחקתי עליך. שמור על הפה שלך. הפה שלי ברשותי. צחקתי עליך שנית. לא סובל אותי. לא יכול לסטייט אותך. רביעית, הישר אל התשובה. טרה, כפי שידוע לכולם, הוא משקל האריזה. ברוטו פחות נטו שווה טרה. בעצם טרה. הטרה הוא מונח בלטינית. טרה פירושו אדמה. בשווקים של פעם היו הקונים נוהגים לזרוק את האריזה לפני שהיו שוקלים את המוצר. מה שנותר על הארץ הוא הטרה. טרה, או בעצם טרה, הוא אדמה. ואסכם ואומר,
טרה בלטינית הוא אדמה. טרה בעצם טרה. טרה. תחליט, טרה, טרה, אולי אתה טרד. הייתי רוצה לסיים בבדיחה ששמעתי לפני יומיים, בדיחה, שמעתי אותה ממש, נפלתי לה. חבל שקמת. ישראלי מגיע מחוץ לארץ, עובר דרך המכס עם ארבע מזוודות. המזוודות כידוע זה הטרה או הטרה. הוא מגיע למכס, המוכס אומר לו, תפתח את המזוודות, הוא פותח את המזוודות, במזוודות אין שום דבר. המוכס נותן לו לעבור, אמנם בחשד מה. אחרי שבוע מגיע ישראלי הזה שוב מחוץ לארץ, שוב עם ארבע מזוודות. המוכס אומר לו, תפתח את המזוודות, חושד מאוד, המזוודות ריקות. אחרי שבועיים מגיע היהודי הזה עוד פעם עם אותם מזוודות, אומר לו, תפתח את המזוודות, המזוודות ריקות. אומר לו המוכס, אני בטוח שאתה מבריח משהו, אבל למה אתה מחביא את זה? אומר לו הישראלי, אני לא מחביא שום דבר, אני פשוט מבריח את המזוודות. זהו, תודה רבה. בבקשה. פוסקל, אני לא מבין מדוע מביאים לאנשים הנה כאן, מי יכול לראות את הגאון הזה, מדוע לשלם אגרת טלוויזיה? צחקתי, צחקתי מהטיפשות שלך, מהבדיחה המטופשת על דורות. אני לא אמרתי את זה, אבל אני יכול לחזור ולהגיד לך, אם לא היה שידורך, אני הייתי מית ממך, הייתי מית, מית ממך. לא יכול לשאת את מראיך. בידי כאן נמצא מילון ערבי יידיש בשם איחרד ערביש. שם נאמר בפירוש שהמילה טרה בערבית זה חיסור, וכאשר מחסרים את הנטו מהברוטו נשאר משקל האריזה, הטרה. כדי להתאים זאת הבאתי הנה קופסה, הקופסה היא הטרה, בפנים זה הנטו, תכף אני אפתח את הקופסה, ואז אנחנו נראה בדיוק מה מתרחש במעט. שמעתי, שמעתי, מה אתה צועק? הלו? הלו? שלום, חבובצ'יק! מי מדבר? הלו? שלום. שלום, מדבר אבי לוי מבת ים. התחלף לך הכל תוך שנייה. שמע, היום הדברים קורים מהר. מה אתה... אתה יכול... קח את אחותי רגע אחד. כמה אתם, שאני אדע כבר מעכשיו כמה... הלו? שלום רב לך, תגידי כמה, כל ה-17 שם, כמה אתם? רגע, זה אחי, זה אחיה. קודם דיבר אחיך ועכשיו את מדברת אחותו של אחיך. כן. אני מבין, תגידי לי חבובה, זוכרת שהיבשנו את החולה והיה לך כזה, את זוכרת את התקופה של הליקוי חמה בחולה של הג'מוסים רדפו אחרינו? כן, בטח. את בטח אמרת? את זוכרת? כן. תגידי לי, מי הכי גדול במשפחה? אחותי. אבל אני מבין שאת רוצה לדבר איתי, נכון? מה? את רוצה לדבר איתי? כן, למה? את יודעת איך קוראים לי? יפק. יפה, לא נמד. אבל השם הפרטי שלך זה ברבא. את לא יכולה לדבר על זה, זה סוד כמוס בינינו, כן. תגידי לי, חבובצ'יקית, וואי, יש שם חגיגה, אני רואה, מה אתם אוכלים? מה? מה אתם אוכלים שם? יבלית כמו פעם? מה אתם אוכלים שם? סופגניות, טמבל. למי אמרת את זה? מיידלה. וואי, איזה שפה מעניינת יש לכם. אתם יושבים על הרצפה? מה קורה שם? כלום, אני רוצה להגיד את התשובה. כן, בבקשה, אני שומע. יוסף בילוי צדק. נכון, מדוע הוא צדק? את גם יודעת? כן. כן, מדוע? פעם זה משקל האריזה. טרה זה משקל אריזה, יפה. את ידעת את זה לבד או שאח שלך עזר לך? אני ידעתי את זה לבד. רגע, נכון אתם זוכרים לי חולצה בתקליט? חולצה בתקליט ואולי גם שפם, אם אני אמצא בבית, יש לי רזרבי. רגע, רק שנייה. את רוצה להגיד משהו לאקורדיון גם אולי? לא. לא, כן. אני רוצה שתשלחו לי חולצה מספר 6 ולא חולצה מספר 40. בסדר, נשלח לך להתראות. טוב. שלום, כל טוב ודש לכולם. ביי, ביי. יאללה. ובמוקש הפעם, מהו ההבדל בין שווה נע לשווה נח? מהו ההבדל בין שווה נע לשווה נח? עם ספי גאון ויוסף אילוי, בבקשה. ובכן, קודם כל אני מאושר שהקניתם אליי שאלה מתחום הניקוד. פשוט אצלי שיטת הניקוד פועלת. לא, אצלך שיטת הטמטום פועלת. אני לא מפריע לך, אני מבקש אותך לא להפריע. מה אני אמרתי? מה אמרתי? לא סובל אותה, פשוט לא סובל. לא יכול לסבול את פרצופך הידי. אם הייתי עונה בבדיחות הדעת, הייתי אומר שההבדל בין שוונה לשוונח, זה שאם בא אליי אורח ואני מציע לו לשבת, אני אומר לו שוונה. אם הוא כבר יושב, אני אומר לו שוונח. ואם הוא שוכח ללכת,
אני אומר לו שווה נחס, כמו זה שיושב על ידי למשל. חוצפן, אתה פשוט חוצפן, אתה אדם חוצפני. זה הכל מה שאני אומר. ועכשיו לתשובה ממש. ובכן, שווה נח מופיע בסופה של הברה, והאות שמעליו נמשכת אל התנועה שבאה קודם. בעוד ששווה נע מופיע בתחילתה של הברה, והאות שמעליו נמשכת אל התנועה שתבוא אחריה. ובכן, יש לי בדיחה יוצאת מהכלל בקשר לעניין. באחת הכיתות פונה המורה למוישלה ואומרת לו, מוישלה, אם יש לך איזו מילה שבה מופיע שוונח, אז מוישלה אומר, כמובן שיש לי מורתי גלגל. אז היא אומרת לו, אם יש לך עוד דוגמה, מוישלה? הוא אומר, כן, עוד גלגל. למה אתה לא עושה? מה קרה? זה... ובכן, תודה רבה, להתראות. משהו הסתובב במוח של הדבר הזה שזה... אם זה לא היה שידור חי, אני הייתי מת, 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 תסתום את הפי! חוצפן! מלא את הצבאי, מלא את הצבאי, הוא אסון, הוא פשוט אסון. ברוסיה כבר היה בסיבירה, על מקל של הארטיק. צחקתי עליך. מדוע הוא לא מתעניין בספרים? שים לב, הנה, יש לי כאן מילון, יש לי כאן אבן, ויש לי שושן, הנה... שטויות כאלה עוד לא שמעתי. שטויות, מילון אבן שושן, צחקתי עליך. לעומת זאת, יש לי כאן מסמך מתוך ספר של מס הכנסה, שנקרא תשלום דגש נקי ממס. שם נאמר שאחרי שוונח באותיות בגד כפת, בא דגש קל. ואילו אחרי שוונח באותיות... תיתן לי לדבר, תיתן לי לדבר. ואחרי שוונח באותיות בגד כפת, בא דגש חזק. אני אדגים את התשובה בפועל, ואני הייתי רוצה שתי... צלילים איומים, אני מקווה שבבית הזה לא משפיע לפחות הצלילים האלה. מה אני עושה? תסתכל טוב מה אני עושה. עכשיו, אני אראה לך, אתה רואה? כאן אני לוחץ, כאן בצורה כזאת ו... אתה רוצה לענות לטלפון? לא, לא, אני לא רוצה קשר עם העולם. הלו, כאן ציבורי שלום, מי מדבר? הלו. הלו. מי מדבר איתי? אורנה אנצבי. שלום לך אורנה, ואת כמה אז? בת 13 וחצי. היה לך בר מצווה. בת מצווה. למה בגיל 13 אין לבנות בר מצווה? יש, בגיל 12. בר... זה לבנים, זה בת מצווה, זה לבנים. הבר מצווה זה לבנות בגיל 13. לא, לבנים זה בגיל 13. טוב, טעית, אבל לא חשב. אני מקווה שבתשובה לשאלה לא תתי. מה התשובה? יוסף לא יצדק. יוסף, היא לא יצדק. את יכולה לחזור בתמצות על, על תשובתו? הוא אמר ששווה נח בא אחרי בגד כפת. נכון, נכון, נכון. יפה מאוד. את זכית בחולצה ובתקליט. את רוצה עוד משהו? לא, זהו. זה כל מה שאת רוצה? עוד תקליט. עוד תקליט? כן. אני אסתכל אם הממונים ייתנו לי, בסדר? כן. תבואי לגן ציבורי, להתראות. שלום. שלום וברכה. בחורה נחמדה מאוד.